תודה. ערב טוב. בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב הזה לעילוי נשמת יצחק צחי בן אהובה, חופית בית דליה, עדי בן שולה, רותם בת שרה, מנוחתם עדן, שנספו בתאונת המטוס בתאילנד. בפרשת השבוע למדנו על אברהם אבינו עליו השלום בנוגע לעקדה. ניסיון העקדה הוא הניסיון הקשה ביותר שהיה צריך לעמוד בו אברהם אבינו מתוך עשרת הניסיונות שהוא נתנסה בהם. ובזוהר הקדוש כתוב: ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים ויאמר: אברהם אברהם, אל תשלח ידך אל הנער. כתוב פעמיים אברהם סמוך, יש באמצע פסיק. למה הפסיק בין אברהם לאברהם? לומר לנו שאין אברהם הראשון כמו אברהם האחרון. לשון הזוהר: אין אברהם קדמאי, אברהם בתראי. קדמאי לא שלים, בתראי שלים. אברהם הראשון שלם, אברהם הראשון לא שלם, אברהם האחרון שלם. זאת אומרת, כשכתוב אברהם אברהם, בא לומר שיש הבדל בין אברהם של לפני לאברהם שאחרי עקדה. ואפשר להסביר את זה בכמה אופנים. כשהקדוש ברוך הוא ביקש ממנו: קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, את יצחק, אמר לו בלשון קח נא. נא זה לשון בקשה. למה ביקש ממנו הקדוש ברוך הוא בלשון בקשה? למה לא ציווה אותו כמו לך לך מארצך ומולדך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך, בלי נא? למה פה קח נא? אלא אמר לו: עמוד לי בבקשה בניסיון הזה, שלא יאמרו הבריות הראשונות לא היה בהם ממש. כל תשעת הניסיונות הקודמים יגידו שלא היה ממש, אם אתה לא תעמוד בניסיון האחרון בעקדה. כי אפשר לעמוד עליהם על פי השכל והחקירה. לעמוד בתשע ניסיונות ראשונים, אפשר להבין את זה על פי שכל. על פי חקירה, מישהו אדם אמיתי יעמוד בהם. אחד מהניסיונות הראשונים של אברהם אבינו זה הקפיצה לאור כשדים. זורקים אותו לכבשן האש בגלל שהוא לא רוצה להשתחוות לצלם. כמה אנשים אתם מכירים שיהיו מוכנים לקפוץ לתוך אש, תופת, בגלל שאומרים להם להשתחוות לצלם? אמנם כולנו מצווים בזה ויהרג ולא יעבור, אבל כמה אנשים עמדו בניסיון הזה? ואברהם אבינו נדרש לקפוץ, אין לו ברירה. אבל זה אפשר להשיג על פי שכל וחקירה. כי מי שחי על פי האמת לא יהיה מוכן בשום אופן לחיות בשקר. להשתחוות לשקר, על אחת כמה וכמה. להכחיש את האמת שאני חי על פיה, שאני מאמין בה, לא שווה כל החיים. להמשיך לחיות בשקר ולהודות עליו, לא שווה. אם צריך לשרף, אז לשרף. זה אפשר להשיג על פי שכל, על פי חקירה. אפשר להבין את זה על פי שכל. אבל לקחת הילד בן 37, הילד שהובטח לך כי ביצחק יקרא לך זרע, אחרי שאתה מטיף לכל העולם שהקדוש ברוך הוא לא רוצה קורבנות אדם, כמו שהיו מקריבים אז קורבנות אדם לעבודה זרה, אחרי שהוא מטיף לכולם במשך 137 שנים,
הוא מתבקש, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, בעלהו לעולם. זה ניסיון שעל פי שכל ועל פי חקירה אי אפשר לעמוד בו. השכל דוחה את זה. לשחוט את הילד? צדיק כזה ממשיך דרכו היחידי? איך אפשר להבין את זה על פי שכל? אלא רק מי שמאמין באמונה שלמה בקדוש ברוך הוא. הפה שאסר הוא הפה שיתיר. אם הקדוש ברוך הוא אומר משהו, עושים, כמו שאמר אברהם אבינו, ואני בתומי אלך. אני הולך בתמימות ובשלמות ובאמונה תמימה. זה דבר שמבקש ממנו לעמוד בו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם לא תעמוד לי בניסיון הזה, תגידו כל התשעה הקודמים, אין בהם ממש, כי הם היו על פי שכל ועל פי חקירה. על פי זה אפשר להסביר, כשהוא לוקח את שני נעריו איתו, ובדרך הוא רואה מעל הר המוריה ענן קשור בהר, והוא מבין שיש לו סימן מן השמיים. הקדוש ברוך הוא בא לעודד אותו, כיוון שהיצר הרע נדמה לו כזקן שבא אליו מן הצד ואומר לו, אתה לא מתבייש? אתה הולך לשפוך דמים? אתה רוצח? אתה לוקח את הבן שלך להרוג אותו? איפה כל הדרך שלך שאתה אמרת לאחרים מה לעשות? הוא לא מצליח יצר הרע. אז הוא בא לבן שלו ליצחק ואומר לו, יצחק, אבא שלך כבר בן 137, כנראה יצא מדעתו. אתה יודע שהוא הולך לשחוט אותך? הנה, תראה את המאכלת. איפה עשה? תשאל אותו, איפה עשה לעולם? אז יצחק שואל את אביו, והיה עשה לעולם? עונה לו אברהם, עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. יצחק הולך יחד עם אביו בדעה אחת, האב לזבוח והבן להיזבח, יחדיו מסכים ב-100% שאביו יבצע את הזביחה. נדמה להם כנהר, יצר הרע לא רוצה שהוא יצליח בניסיון הזה. ההשלכות של זה הרות גורל, כל העולם יאמין באלוקים חיים בסופו של דבר. נכנס לתוך הנהר, מגיעים מים עד נפש, לא יכול לעבור, אברהם צועק לשם, אתה רוצה שאני אקיים את רצונך? תבטל מעלי את היצר הרע הזה. הוא מגיע עד להר, והוא עוקד את הבן שלו, קושר לו ידיים ורגליים אחורה, מותח את צווארו, ומוכן לשחוט אותו. אבל לפני שהוא עולה להר, שני הנערים שאיתו, דמשק אליעזר וישמעאל בנו, הוא אומר להם, אתם רואים משהו? הם לא רואים כלום. אז הוא אומר להם, שבו פה עם החמור, עם הדומים לחמור. למה שאברהם אבינו יתבטא כך? למה שהוא יגיד, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומים לחמור? מה, הם אשמים שהם לא ראו את מראה הנבואה ולא השכילו להאמין את מה שהוא ראה? הקדוש ברוך הוא נתן לו סימן ואות שהוא מסכים על דרכו ושמח בניסיון שהוא עומד בו, והם לא הצליחו להשיג את זה. אז למה? הוא הבין שאם הם לא מבינים את זה, פירושו של דבר שהם לא ראויים להיות במעמד הזה. בתחילה הוא חשב שהם יעלו ויראו את הניסיון הגדול הזה וילמדו מזה דרך גדולה בעבודת השם. אבל כשהוא הבין שמן השמיים לא נתנו להם להבין את זה, כיוון שהם בדרגה נמוכה, הם לא יוכלו להשיג את גודל הניסיון, ויצא להם מזה הפוך, הפסד גדול. כי אם הם יראו אבא שהם חשבו אותו לגדול ביותר, מסוגל לשחוט את הבן שלו, זה יהיה להם הפסד ונזק בלתי חוזר, בלתי הפיך. אז הוא הבין שהמדרגה שלהם היא מדרגה נמוכה עדיין. הם נמצאים רק במדרגת החקירה והשכל. כיוון שהשכל שלהם לא יתפוס זאת, לא כל מוחה סביל דה, לא כל מוח יכול לסבול דבר כזה.
אם כן הוא אמר להם שבו פה עם החמור, עם הדומים לחמור, כי דמשק אליעזר היה מכנען, ישמעאל היה מהגר המצרית. למה הוא אמר להם את זה? כי החקירה מול האמונה היא כמו חמור מול אדם. עצם זה שהאדם עדיין נמצא ברמה כזאת שרק מה שהוא משיג בשכל הוא עושה, ולא הגיע למדרגת אמונה תמימה, זה ההבדל בין חמור לאדם. יוצא מזה, כל אלה שנמצאים רק בתחום החקירה ובתחום השכל ולא מוכנים להאמין באמונה תמימה במה שהתורה אומרת, הם דרגת חמור. זאת אומרת, כל המדע שמתעסק רק בחקירה שכלית ותו לא, דרגת חמור. מה שהמדע עד היום לא הגיע, אברהם אבינו בגיל 3 הגיע. בגיל 3 הוא כבר ידע שיש בורא לעולם, מנהיג לכל הברואים. כשהוא ראה את השמש עולה, הוא אמר זה מנהיג את העולם. כשהוא ראה שהיא שוקעת והירח עולה, הוא אמר אם זה נדחה מפני זה, אז הירח מנהיג את העולם. כשהוא ראה שזה חוזר חלילה, אז הוא אמר אי אפשר לשני מלאכים להשתמש בחתר אחד. אני אתפלל למי שמנהיג את שניהם. זה בגיל 3 הוא השיג. כל המחקרים, כל המדע, לא משיגים את מה שאברהם משיג בגיל 3. אבל זה עדיין דרגה של חמור. דרגת האמונה זה דרגת האדם הנמחר בצלם אלוקים, שהוא מבין שהקדוש ברוך הוא יכול לומר כך ויכול לומר הפוך מכך, ומה שהוא אומר צריך לעשות. זה היה המבחן והניסיון של אברהם אבינו, ועליו אמר לו הקדוש ברוך הוא תעמוד לי בזה, כחנה בבקשה ממך תעמוד לי בניסיון זה, שלא יאמרו בתשע הראשונים לא היה בהם ממש, כי מה שעשית זה היה בסך הכל, השגת את זה שכלית, יש לך רמה שכלית יותר גבוהה מאחרים, ואתה עמדת בזה. גם אריסטו היה פילוסוף גדול שהרמב״ם התפעל ממנו מאוד, ואמר שהוא קרוב מאוד לנבואה. אריסטו הוא היה מגדולי הפילוסופים בעולם, אבל הוא היה חמור במדרגה גבוהה. למה? כי הוא היה עדיין בדרגה של שכל וחקירה בלבד. אבל אמונה תמימה כמו של אברהם אבינו לא היה לו. כשתפסו אותו בשעת עבירה, כשהוא עושה עבירה, את אריסטו, אמרו לו איך פילוסוף גדול כמוך עושה כזה דבר? הוא אמר עכשיו אני לא אריסטו. יש אריסטו כשהוא מתעסק במושכלות, בדברים השכליים, יש אריסטו הבהמי החמור. אבל אברהם אבינו התעלה מעל הכל. לכן אומר הזוהר הקדוש שיש אברהם אברהם ופסיק באמצע, אברהם הראשון ואברהם האחרון, אברהם לא שלם ואברהם שלם. בתשע הניסיונות הראשונים עדיין זה לא נקרא שלם, כי זה על פי שכל וחקירה. אחרי הניסיון העשירי אברהם שלם, תמים ומותמם. אז הוא עומד בניסיון הזה, אברהם אבינו עליו השלום. בזכות העקדה הזאת עם ישראל שורד עד היום. זכות עקדתו של יצחק נזכרת לנו כל הזמן, ואנחנו תוקעים בשופר לזכר אלו של יצחק. שאברהם אבינו לא הסכים שלא לבצע את העקדה. הוא רצה מאוד לבצע את העקדה הזאת, עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו אברהם אברהם אל תשלח ידך אל הנער. אמרתי לך ועליהו לעולה, העלית אותו, עכשיו תוריד אותו. לא אמרתי תשחט, אמרתי ועליהו, העלית? יופי, עכשיו עמדת במחן, תוריד. זה אברהם אבינו, זה אופן אחד להבין מה היה ניסיונו של אברהם אבינו. היה עוד אופן אחד להבין,
שכיוון שהוא שמע שהקדוש ברוך הוא מבקש ממנו לעקוד את יצחק, אז הוא הבין שכנראה יש גזרה כנגד יצחק. אנחנו לא יודעים מה עובר לכל אדם בראשו, במוחו, מה בפנימיותו. בקושי אנחנו יודעים מה אדם עושה בחיצוניות. אז אפשר אולי שהייתה גזרה מהשם שיצחק צריך לעקד, צריך למות. ואז הוא אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ועליהו לעולם. ואם הוא מבין שבעצם יש גזרה כנגדו, אז אם הוא לא יבצע את זה, אז מה יקרה? הרבה שלוחים למקום, הוא יכול להרוג את יצחק בדרך אחרת. יכול לשלוח לו נחש, עקרב, שיהרגו אותו. אז מה עכשיו המבחן? מה עדיף? שאברהם אבינו יניח אותו למקרים, ואז יכול להיות שיקרה לו מקרה שהוא ימות על ידי גורם אחר ולא על ידו, וממילא גם לא יהיה לו קיום מצוותו של הקדוש ברוך הוא וציוויו כחנה. אז יכול להיות שכל מה שהלך אברהם אבינו אפשר להסביר, זה בגלל שאין ברירה. למה אין ברירה? משום שאם הוא מבין שהשם אומר כחנה, והרי הקדוש ברוך הוא לא רוצה זבח אדם, אז פשוטו של דבר שאין ברירה, הוא צריך למות. מה לעשות? יש גזרה לפעמים שצריכים למות. ואם הוא צריך למות, אז עדיף שאבא שלו יעשה את זה על הצד הטוב ביותר, וקיים מצוות השם יתברך, ויהיה שכר לנעקד, ויהיה שכר לעוקד, והנה מה טוב מנעים. ואם לא יעשה כן, יצא קרח מכאן ומכאן. ומה היה בעצם הניסיון לפי זה? לפי זה היה הניסיון כך. כל ההליכה שלו בדרך, אפשר היה להסביר שזה אין לו ברירה, כי הוא הבין שהוא צריך למות. אבל ברגע שהוא שמע את הקול אומר, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער, הוא הבין שאין גזרה. עכשיו השאלה, אם אין גזרה, האם אתה מוכן קיים את ציווי השם בעליהו לעולה או לא, שאין גזרה? ואז הוא רוצה לעקוד אותו, כשהוא יודע כבר שאין גזרה, והוא לא ימות במיטה אחרת, רק אם הוא יהרוג אותו, והוא עדיין רוצה, ראה הקדוש ברוך הוא שהוא עומד בניסיון, שהוא מעוניין לקיים את ציווי השם, מחמת בחירה ולא מחמת אין ברירה. זאת הייתה המעלה הגדולה של אברהם אבינו. אנחנו לפעמים קיימים מצוות כי אין ברירה, אין ברירה. אבל אם הייתה לנו בחירה, היו שואלים אותנו, תגיד, מה אתה רוצה להיות? לחיות כמו גוי מופקר שיכול לעשות כל מה שבא לו ואין שום איסור? ואתה רוצה להיות יהודי שומר תורה ומצוות, חרדי שעושה את הכל לפי מה ששולחן ערוך אומר? יש הרבה אנשים שמקיימים את המצוות בגלל שאין ברירה, כי יודע, יש שכר ועונש ובסוף הוא ישלם על זה, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. זה לא ברירה. אבל אם הייתה בחירה, יכול להיות שהוא לא היה בוחר בדרך הזאת, למעט בעלי תשובה שבוחרים להיכנס לזה, למרות שקודם חיו אחרת. וזה מעלה גדולה של בעלי תשובה, שבמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד, כי הם טעמו טעם חטא, והם חיו כך, והם החליטו לשנות. מעלתם גדולה מאוד אצל הקדוש ברוך הוא. אמנם יש כאלה שגם חוזרים בתשובה, כיוון שאין ברירה. אם יש לו חולי, יש לו צרות, יש לו בעיות, יש כאלה שגם מסיבה זו. אבל מכל מקום, זה הניסיון, האופן שבו אפשר להסביר גם את מה שכתוב בזוהר הקדוש, אברהם, אברהם, הראשון לא שלם, השני שלם, כיוון שקודם אפשר להסביר שהוא עשה את זה בלית ברירה, כי הוא יודע שיש גזרה על הבן, ואילו אחר כך שהוא אמר לו, אל תשלח אותך לנער, הוא עשה את זה מחמת בחירה ולא חוסר ברירה. האופן השלישי, זה מה אנחנו בעצם מחפשים בחיים. ממה אנחנו שמחים יותר, מן הפטור או מן החיוב? כשאומרים לאחד, נגיד בבוקר, היום אתה פטור מלקום להתפלל, הוא ישמח יותר שהוא פטור
או ישמח יותר שהוא חייב? ממה אדם שמח יותר? כל אחד יבחן את עצמו. כשמודיעים לו איזה פטור, מה הוא שמח? כשאומרים לו חיוב, ממה הוא שמח? זאת אומרת, המבחן של האדם הוא מבחן כזה. אברהם אבינו עליו השלום, היה לו מצב של מעשה, אומרים לו ללכת ולעקוד את הבן. אז הוא מבין שיש לו חיוב. יש לו חיוב, מה לעשות? הקדוש ברוך הוא אומר, קח נא את בנך, יש אלוקים. אנחנו מבינים אפילו שאם מלך בשר ודם אומר למישהו לעשות משהו, חייבים לעשות. אם לא, אחד דינו להמית, ממיתים אותו. מורד במלכות, אם הוא לא שומע על המלך, מורד במלכות. ואם זה מלכו של עולם, הוא אומר, קח נא את בנך, איך אתה יכול למנוע? ואם תתחמק ממה שאתה צריך לעשות, אז הוא לא יכול לקחת אותו? אתה יכול לעכב מישהו? אתה יכול להסתיר מישהו? אתה לא יכול. אז יש חיוב. מה החיוב? קח נא את בנך. חיוב, חיוב, הולכים. אבל כשאומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער. מה הוא מבין? יש פטור. אל תשלח. מה היה צריך? לרקוד משמחה. אתם ראיתם אלה שמקבלים גביע? אלה שבועטים ומפקיעים גול? איך הם קופצים? וואי, וואי, וואי. בן אדם שאומרים לו, תשחט את הילד, ואחר כך אומרים לו, אל תשחט. אחד שמודיעים שיש לאבא שלו מחלה, ופתאום מודיעים שאין לו מחלה, מה הוא יגיד? לא, מה פתאום? שיהיה מחלה. מה פתאום? מה זה בטלים? שמעתם דבר כזה? אברהם אבינו, אומרים לו, תשחט. אחרי זה אומרים לו, פטור, אל תשלח אתך לנער. מה צריך? לרקוד. מה אומר? לא. מה קרה? הוא רוצה לשחוט, והוא לא נרגע, לא נרגע, לא נרגע, עד שהקדוש ברוך הוא מביא לו, אי לחר נאחז בסבך בקרנב, בשביל שהוא ייקח אותו תמורתו, וישחט אותו כדי להוציא מבפנים את כל הכוונה האמיתית שהייתה לו, כי הוא התכוון באמת לקיים את רצון השם. אם זה רצון השם, עד הסוף. הוא לא שמח על הפטור. אברהם אבינו חי כל ימי חייו לקיים את חיוביו של הקדוש ברוך הוא וציוויו, זה הייתה מגמת חייו. וזה אנחנו רואים גם שהוא היה אחרי ברית מילה בגיל 99, ביום השלישי, כשהוא כואב ביותר, זה הכאבים הכי גדולים, והוא היה מכניס אורחים, אבל הוא חולה, צריך לשכב במיטה, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מה אתה עושה שם, אברהם? יעברו אורחים. מה יהיה עם האורחים? טוב, אתה פטור, אתה חולה אנוש, אתה מסוכן, תשכב. אתה בן 99. לא, הוא יושב פתח האוהל. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שהצדיק יצטער, שלא ימתין שם. מה הוא עושה? מוציא חמה מנרתיקה, שאף בן אדם בעולם לא יכול להסתובב. אברהם נכנס? לא. הוא לא מחפש פטור, הוא לא מחפש פטור, הוא ממשיך לשבת. אז הקדוש ברוך הוא אין לו ברירה, שולח לו מלאכים. מי יכול לרדת בחום כזה? רק מלאכים. אז הוא מוריד לו מלאכים. יורדים מלאכים והם נדמים לו לערבים, והוא רץ אל הבקר ואומר לאשתו, מהרי לושי ועשי עוגות, והכל בריצה, ביר רוצה לבקר. מה הולך פה? בן 99, אחרי ניתוח, לא כמו היום עם סכינים של היום, עם אבן צור. אתם יודעים, כל כך כאב לו, כל כך כאב לו, כשהוא עשה את הברית לעצמו, כל כך כאב לו, שהוא לא יכול היה להמשיך את הברית, עד שהקדוש ברוך הוא ישתתף איתו, שהוא יגמור את הברית. שנאמר, וחרות עמו הברית, וחרות עמו. ולמרות כל הכאבים, הוא רץ והכל, ומה הוא עושה? לוקח שלושה שברים, שלושה ערבים, שוחט את השברים, בשביל לתת לכל אחד לשון בחרדל. לשון של שור זה משהו רציני, לקלק גדול. אפשר לחתוך את זה לשלוש, למה אתה צריך לכל אחד שעות?
אבל אברהם אבינו אין איש החסד, איש החסד. הוא לא מחפש פטור, חיוב הוא מחפש. זה אבא שלנו, אברהם אבינו. בחייו כל אחד מאיתנו חייב לומר מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. איזה אבא יש לנו? אברהם. איזה בן יש לו? יצחק. שמעתם פעם? אבא נותן עונש לילד, אומר לו היום אתה לא תרד לשחק. וואו, איזה תרעומת, איזה פוזה, איך הוא תורק את הדלת, איזה רעש. אתם תארים לכם, אחד מהר את הבן שלו בבוקר, אומר לו יאי בני בוא, הולכים לשחיטה. אתם מכירים איזה אבא שישאר בחיים אחרי בקשה מוזרה כזאת? ויצחק שומע שהוא הולך להיזבח, וילכו שניהם יחדיו. האב לסבוח והבן להיזבח. וכשהוא בא לשחוט אותו, עין במר בוכה בלב שמח. הלב שמח שהוא מקיים את ציווי השם, והעיניים זולגות דמעות על הבן האהוב היחיד שיש לו, שאמור להמשיך את דרכו. באברהם שאל את הקדוש ברוך הוא, סליחה ריבונו של עולם, אתה לא הבטחת לי לא מזמן שביצחק יקרא לך זרע? מה עם ההבטחה? לא שאל. אבל אחרי ההבטחה, אחרי העקדה, אחרי שהוא עמד בניסיון, אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יכולתי לשאול אותך מה עם ההבטחה ולא שאלתי. לא שאלתי. יש לי בקשה ממך, כשבניי יהיו חוטאים לפניך, תרחם עליהם. כמו שאני לא חמלתי על הבן שלי הזה לקיים את ציווי שלך, אני מבקש ממך, כשהבנים שלי שלו, אם יחטאו לפניך, תמחל להם. תזכור עקדתו של יצחק. בזכות זה אנחנו חיים עד היום. אברהם הלך בלי שאלות. ואני בתומי אלך. שום שאלות. ככה אנחנו צריכים לחיות. אנחנו צריכים בלי שאלות. לא ביקשו מאיתנו לעקוד את הילדים. הפוך, לחנך אותם, ללמד אותם, להדריך אותם, ללמד אותם תורה. זה ביקשו מאיתנו, דברים טובים. אף אחד לא ביקש מאיתנו לעקוד ילדים. פטור וחיוב, אנחנו צריכים לקפוץ על החיוב, לא על הפטור. בחירה או ברירה, צריכים תמיד לבחור בבחירה, לא בלית ברירה. ככה צריך לחיות יהודי. זאת אומרת, אם יש שכל וחקירה או אמונה, אנחנו צריכים להעדיף תמיד את האמונה. לא כל דבר אנחנו מסוגלים להבין בשכלנו הדל. ואם אדם חי רק על פי שכל, אפילו שהוא יהיה בעל שכל גדול, הוא יהיה חמור גדול. אם הוא רוצה להיות במדרגת אדם שנברא בצלם אלוקים, הוא צריך לדעת אמונה תמימה בשם יתברך. עם ישראל עבר מאז אבינו אברהם למעלה מ-4,000 שנה צרופים על ידי כל גדולי ישראל וכל גדולי האומה הישראלית, שכבר עברו ובחנו ונבחנו ונצרפו, עברו את כור הניסיונות כולם. בזכותם אנחנו חיים. ועכשיו שבאים אנשים, יש להם פתאום איזה קושיות, פשי, איזה ראש מבריק, יש לו שאלה, יש לו קושיה, הוא חושב שהוא ימוטט את העולם עם השאלה שלו. וואי וואי וואי, אתה יודע איזה שאלה יש לי? וואי וואי וואי. ואם יש לך שאלה, אז מה? ואם יש לך 5 שאלות, אז מה? אז אתה חושב שכל הדורות שעברו לא שאלו? רק אתה נזכרת? עברו ותחנו ושאלו ואמרו ודיברו וכתבו. הכל העם היהודי כבר עבר. עבר וענה ונשאל והשיב לכל אומות העולם. אמונה. אם אתה מאמין או לא מאמין, זה המבחן. אדם חכם יודע שהוא לא חכם. איזה הוא חכם?
הלומד מכל אדם. מי זה כל אדם? אפילו ילד קטן. אצלנו זה נקרא תלמיד חכם. לא אומרים חכם, תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? כל זמן שאתה תלמיד, אתה חכם. אם אתה חושב שאתה חכם, אתה אפילו לא תלמיד. תמיד יש מה ללמוד. איזה הוא חכם? הלומד מכל אדם. אז מה? אדם יכול להגיד שהוא השכל העליון? אין יותר מה להוסיף לו. הכל הוא יודע, אין דבר כזה. אלא מאי? אדם צריך להיות חכם באמת, זה להאמין באמונה צרופה בשם יתברך, ובמה שעם ישראל עבר במשך אלפי שנים. עברנו הכל, אנחנו כבר נמצאים בסיום. כל מה שנאמר בתורה, הכל התקיים. נשאר רק הספר, רק הסיום, רק הסיום. הניסיון האחרון, והניסיון האחרון של העם היהודי, זה ניסיון האמונה מול הכפירה. כיוון שמתרבה הכפירה בדורות האחרונים, האמונה צריכה לעמוד כנגד ובלבד. מה זה מלחמת גוג ומגוג? מלחמת גוג ומגוג יבואו ויזדווגו לפטרונם של ישראל, לקדוש ברוך הוא. ברוזנים נוסדו יחד נגד השם ונגד משיחו. ננתקה את מוסרותמו ונשליחה ממנו אבותמו. ככה יאמרו אומות העולם. אבל יושב בשמיים ישחק, השם ילעג למו. זה המבחן האחרון. הכפירה מול האמונה. ולכן כל החידושים וכל ההתפתחויות וכל מה שקורה בעולם, הכל סביב דבר אחד. להכחיש ולהחזיק בשכלו של האדם. האדם הצליח לפתח, לעשות והכל. כל זה אומר אברהם אבינו, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומים לחמור. זה מדרגת השכל והחקירה. מדרגת האמונה, זו הדרגה הגבוהה האמיתית. הגאון מבילנה היה גאון. קראו לו הגאון. הגאון מבילנה. בסוף ימיו, למי שלמד קצת בספריו, מי שיודע מה הייתה גאונותו, זה לא יומן, זה מלאך, זה שרף, זה לא אדם רגיל. בסוף בסוף הוא אמר שהמשאלה שלו זה לחיות על פי האמונה התמימה, בלי שום חקירה. אתם מכירים את הסבתות שלנו? את הדודות? אלה שהיו מאמינות בלי שום פקפוק? אם חלילה היו שומעות איזה משהו ככה, שמישהו אומר איזה משהו לא במקום, אוי, חס ושלום, היא לא מוכנה לשמוע אפילו. האמונה הזאת התמימה, שהיה הנוסים בספרד, האינקוויזיציה, היו הורגים יהודים. אתם יודעים מי היו רוב האנשים שיצאו לצליבה ולשריפה ולהריגה? המאמינים התמימים. אתם יודעים מי היו אלה שפקרו? אלה שהיו בעלי השכל. רוב אלה שעמדו בניסיון הזה וקידשו שם שמיים וזכו לעלות כמו רבי עקיבא וחבריו, היו האנשים הפשוטים עם האמונה התמימה. כל בעלי השכל כמעט ונכשלו ונפלו והתפקרו. אז זה מבחן גדול מאוד. אבל הנה יש לנו מדריך, אבי האומה הישראלית. והוא נלחם נגד כל בעלי השכל. נמרוד, שהיה מלך שמרד בשם יתברך, הכיר את בוראו ומרד בו. נמרוד היה מלך, בנו של כוש. והוא היה צד הבריות בפיו. היה יודע לדבר, משכנע את כולם. והוא הוריד חללים חללים. ועמד מולו יהודי אחד. לא יהודי ממש עדיין, אבל עברי, אברהם העברי, שהוא היה בעבר אחד וכל העולם בעבר השני. כל העולם עובד עבודה זרה, כולל אבא שלו תרח, והוא עומד נגד עולם שלם
ויקרא בשם השם אל עולם, בכל מקום הולך ומזכיר את שם השם, מזכיר שם השם, עד שבסוף כל העולם הודה לו שהוא צודק, וקראו לו נשיא אלוקים אתה בתוכנו. זה כוחה של אמת. כוח של אמת, אפילו אתה יחיד מול רבים, אפילו עם בעלי שכל, אפילו עם יודעים, אם אתה הולך עם האמונה שלך התמימה, הוא היה בעל שכל גדול, אברהם אמינו. אמרנו שבן שלוש הוא ידע מה שהיום כל המדע לא יודע. אבל הוא לא נסמך על שכלו, אלא על אמונתו בשם יתברך. מי שברא שמיים בארץ, הוא יכול לומר כן, הוא יכול לומר לא, הוא יכול להגיד טהור, הוא יכול להגיד טמא, הוא יכול להגיד מותר, הוא יכול להגיד אסור, הוא יכול להגיד כן, הוא יכול להגיד לא, הוא יכול הכל להגיד. ואנחנו יצורי אנוש, עפר, רימה ותולעה, ניתנה לנו הזכות להיות פה בעלי בחירה, ומצפים מאיתנו שנהיה חכמים, שנבחר במה שהשם רוצה ולא נלך נגדו, כי זה לא יעזור. לא יעזור. אנא מפניך אברח ואנא אסתר. אם אשק שמיים שמעת, הציע שאול הנקה, לאן תברח? אתה עולה למעלה, הוא שם, אתה יורד למטה, הוא גם שם, איפה תלך? אדם חכם יודע, יש תורה, ניתנה בהר סיני, יש גדולי התורה במשך כל הדורות, מאברהם והלאה עד היום. מה שנשאר לנו זה רק לקיים, לציית, לעשות רצונו יתברך, לעמוד בניסיון הקטן והפשוט, ולזכות בכל העולמות הממתינים לנו. עולם הזה, עולם הנשמות, גן עדן, אחרי זה ימות משיח, אחר כך תחיית המתים, ואחר כך עולם הבא. למי שיש שאלות, בבקשה. בשלב הראשון אני מבקש שזה יהיו שאלות בלבד, לא ברכות, לא מחלות ולא צרות. בשלב הבא אנחנו נתפנה גם לזה, אבל רק שאלות, כי אני לא אענה. אז למי שיש שאלה, בבקשה. רק שאלה אני רוצה. שאלה? בטוח? תן לו שם בבקשה את המיקרופון. רגע, תפתח לו. כן. גוי ששומר שבע מצוות בני נוח, הוא זוכה לעולם הבא. כמובן במדרגה של גוי. חסידי אומות העולם זוכים לחיי העולם הבא. אלה שלא מקיימים שבע מצוות בני נוח זוכים לגיהנום. אמרתי. בסדר? אתה יהודי אבל. אתה צריך לקיים קצת יותר. בהצלחה. כן, עוד שאלה. איפה? שאלה? תן לה בבקשה. מה עושים? עושים עלייה. אם אדם מרגיש שהוא יורד ברוחניות, הוא צריך פשוט מאוד ללמוד מוסר. אם אדם יתמיד ללמוד מוסר, המוסר פשוט מאוד מראה לאדם במראה את הפנימיות שלו, מה שהאדם לא רוצה להכיר ולדעת על עצמו. אם הוא לומד ספרי מוסר, שם הוא מוצא בדיוק איפה היצר הרע עובד עליו. אם הוא יתבונן בזה וירצה לקיים, הוא יוכל לעלות ולהתרומם מעלה מעלה. בסוף, כן, בסוף. כן. שאלה נוספת. שם בסוף, תעמוד רגע שירו, כן, תן לו שם. כבוד הרב, אני רציתי לדעת, אם יש חטאים שאין עליהם
אין דבר כזה. אומר הרמב״ם שאם אדם עבר כל עבירות שבתורה ואפילו כפר בעיקר, אם עשה תשובה אמיתית יש על הכל כפרה. בהצלחה. אני מבין שלפי מחיאות הכפיים שיש פה הרבה בעלי עבירה. כן, שאלה נוספת. שאלה, תן לה פה בבקשה שאלה, כאן שורה שלישית. איך אברהם אבינו ידע על מצוות הכנסת אורחים? הוא ראה קודם כל את החסד הגדול שהקדוש ברוך הוא ראת החסד הגדול שהקדוש ברוך הוא עושה עם כל ברואיו, כי העולם חסד ייבנה והקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את הכל מבצי קינים עד קרני רעמים, לכולם הוא נותן מזון. אז קודם כל זה הכנסת אורחים גדולה, לא? ועוד דבר, כשהוא הגיע להחלטה לבצע בפועל את זה, כתוב שהוא פגש את שם בן נוח. נוח היו לו שלושה בנים, אחד מהם קראו לו שם. אז הוא שאל אותו, בזכות מה יצאתם מן התיבה? אז הוא אמר לו, בזכות צדקה שעשינו. אמר לו, איזו צדקה עשיתם בתיבה וכי היו שם עניים? אמר לו, לא. היו שם חיות, עופות, בהמות, שזננו ופרנסנו אותם 12 חודש. אמר אברהם אבינו, אם נוח ובניו יצאו מן התיבה בזכות שפרנסו בהמות וחיות ועופות, קל וחומר אם אני אפרנס בני אדם שנבראו בצלם אלוקים. מיד כתוב בתורה, ביטע אשל. מה זה אשל? אכילה, שתייה, לינה, וגם לוויה ללוות את האורח אחרי זה. והוא הקים אוהלים בכל מקום, פרוצים לארבע רוחות, כדי שלא יפספס אורח אחד, והכניס אותם כל הזמן. הבנת מאיפה הוא למד? זה אברהם אבינו. כן. שאלה נוספת, שאלה? בבקשה, תן. ערב טוב. איך עם ישראל? איך עם ישראל יחזר בו? אחת הבעיות הקשות ביותר זה החברה. אם החברה מצליחה לחדור בקיצור, הרבה שכנים עושים והרבה חברה עושה. אז אם הבית נותן חום לילדים בתשומת לב ונותן להם את האפשרות להתבטא, מה שבדרך כלל קשה, מה לעשות, אנשים דחוקים, צרות, בעיות, לחץ, עבודה וזה, אז אין כל כך זמן להשקיע בילדים. אז ממילא זה גורם שהילדים בורחים בין השורות ומוצאים איפה שיותר נוח להם. ברחוב יש לו להציע בלי סוף, כי אין מגבלות, אין איסורים, אין מעצורים, אין שום דבר. אז ממילא קשה מאוד בדור הזה לשמור, צריך הרבה להתפלל, הרבה לעשות, הרבה דוגמה אישית, הרבה חום, הרבה תשומת לב, ועם כל זה צריך מאוד להשתדל. עכשיו יש כאלה שיש להם בעיה
שהילדים שלהם כאילו לא מאמינים. זה הכי קל, הם פשוט אומרים לא מאמין, אז הם פטורים בכלל לענות. אם הייתי מאמין הייתי עושה, אבל לא מאמין. אם הם שקרנים כאלה שהם לא רוצים בכלל, אז זה באמת בעיה. כי נייחה לעבדה בהפקרה, עבד נוח לא להיות מופקר, הכל הפקר אצלו הכי טוב. לא עשו ישראל עגל במדבר, אלא להתיר להם עריות. כיוון שרצו להתיר להם עריות, עשו עגל. הערב רב, עשו עגל. אם עושים עגל, ממילא נגמר הסיפור, פרקו עול, אז אפשר עריות. אז תמיד מסתתר מאחורי מה שאדם אומר, משהו אחר. כשהוא אומר אני לא מאמין, זה לא שהוא לא מאמין. זה טוב להגיד אני לא מאמין, בשביל שאני אוכל לעשות מה שאני רוצה, לא יהיה עליי שאלות, כי אני לא מאמין. פשוט מאוד, אני לא מאמין. אבל יש כאלה שבאמת לא יודעים כי לא הסבירו להם, יכול להיות שאם יסבירו להם, אז הם יתעשתו ויגידו, תשמע, למה לחיות בשקר? הרי השקר, אי אפשר להתפרנס ממנו, אני מחזיק דולרים מזויפים, אי אפשר לקנות עם זה, אפשר להתפס עם זה, ואם נתפסים, יושבים. אז בשביל מה אני צריך לשחק אותה ונדמה לי כאילו יש לי? עדיף כמה דולרים, אבל אמיתיים, ממזוודה, מלאה מזויפים. אז בוא נראה אם זה אמת. ולא כל אחד יכול להציג את האמת. אז יש היום דיסקים, יש DVD, יש וידאו, יש הרצאות, יש שיעורים, יש סמינרים, יש הכל, יש אפשרות. אז צריך להגיע לכל אחד בדרך כזו או אחרת. יש עוד דבר אחד שסביבה גם גורמת. אז אם אדם גר בסביבה שהיא שומרת תורה ומצוות, במקום שהוא נקי עד כמה שיותר, יותר סטרילי, יותר קל לשמור שם. אם אדם נמצא במקום שהוא פרוץ לכל, יותר קשה. ויש מקרים מיוחדים שלפעמים אפילו במקום קשה, בגלל ההיבדלות דווקא נשמרים יותר. לדוגמה, בחוץ לארץ, יש הרבה אנשים שבארץ לא שמרו תורה ומצוות, הגיעו לחוץ לארץ, דווקא שם שומרים תורה ומצוות. למה? כי הגויים שנמצאים בהם מזכירים להם שהם יהודים. אז הפוך, הם חפשים את חיי הקהילה, את הבית כנסת ואת הכל, ושם הם חוזרים בתשובה. אז זה תלוי, זה משתנה כל פעם. אבל הרבה תשומת לב, חום, השקעה בילדים, אורך רוח, ולהשתדל להרחיק אותם מהדברים שמביאים לידי זה שפורקים עוד. זה לא משנה נשואים או לא נשואים, הכל זה אותו דבר. כולם זה ילד קטן, שמים אותו באמבטיה, רוצים שהוא יתקלח, אז נותנים לו אונייה קטנה כזאת, מלאים לו את האמבטיה ואומרים אני אכין לך את האונייה, אז הוא קופץ לאמבטיה כי האונייה מחכה לו, הוא קפטן. יש כאלה אין להם אונייה, שמים לו קופסת גפרורים, אומרים לו זה אונייה, אז הוא מרגיש אונייה. נו, וכשבן אדם גודל, מה, הוא לא רוצה אונייה? יחטה, עכשיו הוא מדבר על יחטה, אותו דבר, הכל חרטה. זה במים, זה במים, אותו דבר. כשהוא קטן, נותנים לו אוטו קטן, הוא עושה ואחר כך כשהוא גודל, אז הוא לוקח אוטו, ונוסע ככה, הוא לוקח זה אותה חרטה, ילד קטן, ילד גדול, זה אותו דבר. הוא רק התבגר, התפתח, הזכין, התכמת עליך. כן, עוד שאלה. רגע, הגברים מגיע להם גם. הנה כאן, כן, חולצה שחורה. ערב טוב. היהדות נקבעת על פי האימא, ככה קובעת התורה, על פי פסוקים, וממילא עצם זה שהיא הקרקע שעליה הזרע הזה ניתן, היא הקובעת ולא הוא. אז ממילא, כיוון שהיא הקרקע הקובעת, ממנה יוצא מה שיוצא, אז זה נקרא על שמה, ולא הפוך.
זרע ישראל זה מושג אחר. זרע ישראל זה אלה שיצאו מישראל סבא, יעקב אבינו, שנקרא ישראל. כל אלה שהם ממשיכי דרכו, זרעו, בניו, נקראים זרע ישראל. כל אלה. תהיה בריא. שאלה? יש לך שאלה? בטוח? כן, תן לה שם. פירוש יחס נכון, האם ללכת לעבוד או לא, האם לעבוד הרבה או מעט, האם לעבוד קשה או... תראי, מרכזיות העבודה בחיינו היא לעבוד את הבורא יתברך, זה המרכז. ועבודה פיזית או חומרית או מלאכת ידיים זה אילוץ והכרח, אבל לא חובה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון בגן עדן, הוא שם אותו במקום שהוא לא צריך לעבוד. בדיוק הפוך. שיעבדו אותו. הוא מינה לו מלאכים שהיו צולים לו בשר ומשקין אותו יין. אבל כיוון שהוא חטא, הוא נענש ונתקלל, וזעת אפיך תאכל לחם. לפני שהוא התקלל הוא לא היה צריך לעבוד, אחרי שהוא התקלל הוא צריך לעבוד, וזעת אפיך תאכל לחם. התורה לא קבעה מה שיעור הכללה, היא לא אמרה מה היחס, כמה היחס, כמה צריך להיות מכולל. מה יעשה אדם שהוא חכם, ירבה בכללה או ימעט בכללה? ההסתדרות קבעה 8-9 שעות כללה, זה נקרא מזכורת. אבל התורה לא קבעה. מה יעשה חכם, ירבה או ימעט? ימעט. מה יעשה יותר חכם? לא יהיה מכולל בכלל, לא עומד. מאיפה איזון? מאיפה איזון? שאלת נמלים, שאלת ג'וקים, שאלת פילים, את הג'ירפות, את העופות, את הדגים, הם עובדים? יש להם מלאכה? ראית פיל חנווני? ראית שועל? רפד? ראיתם חתול? חלבן? לא, אין להם עבודה. אבל השם ממציא להם את המזונות לכל אחד ואחד בעיתו. גם אתה, שאתה לא בעל חי, אתה בן של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם לשם אלוקיכם. אם יש לך אבא כזה עשיר שבורא עולמות, במאמר, יש לו בעיה להביא לך סנדוויץ' בחיית? אין לו בעיה, רק אתה חסר ביטחון. אז לכן אתה עובד, זאת הכללה. אבל מה לעשות שאנשים אין להם ביטחון? בגלל שאין להם ביטחון הם הולכים לעבוד, כי הוא אומר, אם אני לא עובד אז מאיפה יהיה לי? אם אין אני לי, מי לי? אבל האמת היא לא כך. שואלים בן אדם, תגיד לי, אתה לומד? אז הוא אומר, בעזרת השם, בעזרת השם. אתה עובד? בטח. אם אין אני לי, מי לי? בדיוק הפוך היה צריך להיות. תגיד, אתה לומד? הוא אומר, בטח. אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אלמד, מאיפה יהיה לי לימוד? אתה עובד? בעזרת השם, בעזרת השם. השם עוזר. אבל הכל הפוך פה בעולם. אדם צריך לדעת, לעבוד זה לא חובה, זה גזרה, זאת גזרת ההשתדלות. כל אחד לפי מדרגתו. אם אדם יש לו ביטחון גדול בשם, אז השם אומר במפורש, אשלך על השם יהבך והוא יכלכלך. מה זה אשלך על השם יהבך? אם יש לך מסע, מטען, תשליך הכל על הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, הוא יכלכל אותך. היה אחד עומד בטרמפיאדה עם קיטבג, עצר טרמפ, עצרה לו מכונית מפוארת, מרצדס. אז הוא נכנס,
והנהג רואה במראה שהוא לא הוריד את הכתבה. אז הוא אומר לו, למה אתה לא מוריד את זה? הוא אומר, אני לא רוצה להכביד עליך יותר מדי. שמעתם איזה חובלי? הוא לא רוצה להכביד עליו. האוטו סוחב אותך עם הכתבה, שים אותו בצד, זה אותו דבר. לא, הוא רוצה לעזור למרצדס שלא תסחב יותר מדי. להגיע עד אליך, איפה אתה מסתתר? אחד רואה קטר, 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 60 קרונות, טו, טו, יוצא עשן. אז הוא מרחם עליו ומסכן, תראה, קטר, אחד קטן סוחב 60, רץ אחרי הקרון האחרון ועוזר לו לדחוף, עוזר לו, מסכן הקטר הזה. כמה הוא מתעייף, תראה כמה פיח יוצא לו. זה חכם זה? הקדוש ברוך הוא סוחב עולם ומלואו, מאכין מיליארדים מיליארדים של סוגים, שמכל אחד מיליארדים מיליארדים, ואתה זוך מאחר, אתה עם הסנדוויץ' שלך, באמת קשה לו לתת לך סנדוויץ' ושניצל ועוד כמה חרטוות. הוא אומר, אם אין אני לי, מי לי? שכחת שהיית עובר בבטן. מי הכיל אותך שם? איך אכלת? לא היה לך פה פתוח. איך אכלת? פיתו. ישר. ולא עשית צרכים בפנים. אוי ואבוי אם היית עושה צרכים. הייתה מתפוצצת מסרחון. אבל הקדוש ברוך הוא דאג שאתה לא תעשה כלום שם, כלום, אוי ואבוי אם הוא יעשה. נכון? ואיפה הוא נמצא? בתוך מזרון מים. שת לו ככה, פנן. למה לא דאגת אז? למה לא דפקת? הלו! הוא קל! מה עם אוכל? לא דאגת, אה? רק יזבוט כל הזמן, הופ, יצא, יצא החוצה, מה הוא שואל? יש אוכל? לא שואל, לא, חלב למחביר, דאגו לו, גודל, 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 גיל 5, 10, 15, שמעתם ילד בן 5 אומר, אבא, יש משכורת החודש? הוא רק תקנה לי, תקנה לי, תקנה לי, תקנה לי, תביא לי, תקנה לי, תקנה לי. הלו, זה עולה כסף? מה אתה עושה? אני כותב את זה בעץ? ילדים לא שואלים, נכון? פתאום הוא התבגר, נהיה בגיל הטיפש 10, נהיה טיפש אמיתי. מה? איך אני אחיה? איך אני אחיה? רגע, ואיך עד עכשיו חיית? מי דאג לך? מי דאג לך עד עכשיו? מה קרה עכשיו? לא, הוא רוצה להיות עצמאי, הוא רוצה להביא את לחמו בכפו. מה פירוש? קוקו, תמשיך אותו דבר. יש בורא לעולם, סידר לך אבא, סידר לך אמא, הכניס אותך למקום הנכון, שם אותך 9 ירחים, היית מסודר, הכין לך חלב בחוץ, כל הבסדר. גם סידרו לך אפילו מטרנה, מטרנה. סידרו לך הכל, איזה בקבוקים, איזה יופי. בלי בועות עכשיו יש, כבר בלי בועות. קודם היו תוקעים גרפסים בלי סוף, עכשיו בלי. מסודר, מה אתה זה? תמשיך ככה, יא בבא, תמשיך, קח מוצץ, תמשיך. נדנה, תעשה כל היום, מה קרה לך, אתה הולך לעבוד? כן, אז מי שרוצה להמשיך לעבוד, וולקאם. כן, יש לו שאלה שם, בחור, תן לו. ערב טוב. ערב טוב. אני גיהנום נברא ביום שני. בבריאה הם נברו. כן. האם יש
גן עדן תחתון, זה נמצא פה בעולם הזה, לא תוכל לראות אותו, אבל גן עדן שמתואר בספר בראשית, שהיה בו אדם הראשון, נמצא פה על כדור הארץ, לפי מה שמסביר רב פעלים הבן איש חי, תקרא שם התשובה עליו, הוא אומר מקום, איך זה נראה, איפה זה נראה, רבי יהושע בן נבי שהגמרא מספרת שקפץ לגן עדן, זה גן עדן תחתון, וחטף את החרב של מלאך המוות ולא רצה להחזירה עד שהוא יבטיח לו שהוא לא יהרוג אותו, והוא נכנס בחייו לגן עדן, גן עדן תחתון, זה פה על כדור הארץ. רק מה זה רוחני שלא ניתן לראות אותו בעין כזאת, אבל כשאדם נפשט ממלבושו מהגוף הוא רואה אותו. זה גן עדן פה על האדמות, זה תחתון, יש עליון, זה גן עדן רוחני לחלוטין שלא כולם זוכים להגיע אליו. בצדיקים יש כאלה שזוכים להיכנס שם בראש חודש, בחגים, שבתות וכו'. האם יש הבדל בין גן עדן אמרתי לך שזה פה, בעולם הזה, כל מה שמתואר שם זה כאן. אמרתי. אתה רוצה להזיז אותו? לא, כתוב בתורה זה שני מקומות שונים. מה שני מקומות שונים? כתוב כאן בעצם מקומות נפרדים שזה לא אומר לך. למה? כתוב בנהר יוצא מעדן להשקות את הגן. נכון, בנהר יוצא מעדן להשקות את הגן, אז מה הבעיה? יש גן בעדן, בנהר יוצא מעדן להשקות את הגן, מה הבעיה? זה בשבע ארצות שהם כגלידי בצל שנמצאים בתוך עומק האדמה. הם קיימים גם כרגע נכון להיום? גם מחר. המדע של היום הרי אומר שיש... המדע של היום חמורים. בגלל שהם עם שכל וחקירה, ועם שכל וחקירה לא מגיעים לכל. עובדה שכל פעם מגלים עוד דבר ועוד דבר, סימן שהם לא גילו אתמול שום דבר. תהיה בריא. כן, עוד שאלה. הנה פה שורה השנייה, תן לו פה. תן לו פה לבחור. ערב טוב. רצח על ידי חזרה בתשובה מתכפר ברוצח, מדרגתו יותר טובה ממחלל שבת. לדוגמה, רוצח מצטרף למניין, מחלל שבת בפרסיה לא מצטרף למניין, אבל צריך לחזור בתשובה, שניהם צריכים לחזור בתשובה. קין רצח את הבל וחזר בתשובה, והקדוש ברוך הוא קיבל את תשובתו, רק הוא עשה חצי, אז הוא ויתר לו על חצי ונתן לו גלות. תהיה בריא. כן, הנה פה עם חולצת חלת, תן לו. ערב טוב. פייס טו פייס. Oh.
איסורים זה לא בעיה של שלום בית. לא שלמים עם מה, עם התשובה? הבנתי. אתה גר פה בנתניה? אתה באת לפה ברכב? באת. אשתך פה? יש לכם רכב? אין לכם. אתם נוסעים באוטובוס? אתם מאושרים מזה שאתם נוסעים באוטובוס? אתם מאושרים שהוא עוצר כל תחנה? מה אכפת לך מה הקשר? תענה על השאלה. אז אתם תלכו ברגל בגלל שאתם לא מאושרים באוטובוס? אין ברירה, נכון? אז נוסעים באוטובוס. ואם יש לכם מכונית, נגיד, וקניתם מכונית, אז אתה תהיה מאושר לעצור באדום כל פעם, או שאתה עדיף בירוק? ברור, אבל לפעמים יש אדום, אז מה, תעזוב את האוטו ותלך ברגל? גם לא. אז לא מכל דבר אתם מאושרים, נכון? אתם משלים מיסים? מאושרים מזה? אז אל תשלם. ומה יקרה? יהיה בעיות, אתה מבין? אז השאלה, מה עדיף? מה עדיף? עכשיו, מאושר או לא מאושר, זה עניין אחד. ומה יקרה אם לא עושים? זה עוד עניין. שאלה, מה משתלם? האם כדאי לעבור על מצוות התורה ולהענש, ואז לחזור בסחילה לקדוש ברוך הוא, בלית ברירה, או שכדאי כרגע אפילו שלא מאושרים להתמיד בזה ולחפש את האושר בזה? מה חסר לכם? הידיעה וההכרה, כמה עונג יש בזה, כמה שכר יש בזה. שואל שאלה, מה מפריע עליו בשבת? לא יודע, כאילו, היא לא מרגישה את זה, כאילו היא שומרת השבת, אבל אתה מרגיש שהיא עצבנית. שתי עצות מהירות יש לי, אחת להחביל את השעון וגם את הסיגריות. זה מה שאני עושה. זה מה שאני עושה. עכשיו, דבר נוסף, אתה צריך להבין דבר אחד, מה לעשות שבחיים יש מסגרת של התחייבויות, גם לה יש מסגרת התחייבות כלפיך ולך יש מסגרת התחייבות כלפיה, נכון? נכון. היית מעדיף להיות לפעמים גם רווק, אפילו שאתה נשוי. כל הזמן חשבת להיות נשוי, עכשיו אתה חושב איך היה כדאי להיות רווק, נכון? נכון? לפעמים. לפעמים, אתה רואה איך אני יודע. זאת אומרת, מה לעשות, יש מסגרת מחייבת. נכנסת למסגרת, המסגרת מחייבת. עכשיו צריך להשתדל מפה בעלה להמשיך להתמיד ולמצוא את הדרך איך לחיות יפה עוד 50-60 שנה. השאלה איך אני עושה את זה, כאילו, איך אני אביא לה איך אני אביא אותה למצב. הייתם בבית ששומרים תורה ומצוות, שאוהבים את השבת, והשבת היא כיפית? אז זהו, אני באתי מבית שההורים חוזרים בתשובה כבר משהו כמו 10 שנים, והיא באה מבית קווקזי, ששם בכלל לא שומרים כלום. הבנתי. בגיל 10 היא עלתה לארץ, ושם, אתה יודע, הם חיים גויים, אבל ממש, כאילו, אחרי החתונה, היא היה לה שיער ארוך, וישר חתכה את השיער, שמה כיסוי ראש, והיא באמת, היא הראתה לי שהיא רוצה לחזור בתשובה, והיא רוצה... אבל עם הזמן, אני לא יודע, זה כאילו שהיא מתחרטת על מה שהיא עשתה. אתה מבין? ואני לא מצליח להביא אותה למצב של... שמי, בואי, תאמיני בשבת, בואי תראי. אני אומר לה, בואי, נצא, נעשה סיבוב, נלך לאיזה שיעור תורה, משהו. כלום, וזה גם הסיבה שהיא לא נמצאת פה. שני דברים מהירים.
אחד ללכת לסמינר. כמה אני משכנע אותך, חבל הזמן. לא הלך. אז תיתן לה DVD שלי, אם לא תסתכל באינטרנט, שופר.net, תראה לה כמה סרטים, אני מציע ככה, מבראשית. אנחנו ראינו את כל ההצעות שלך באינטרנט. וזה דרך אגב, היא שלחה אותי לפה. אבל היא בעצמה לא באה. לא, היא כנראה רצתה חופש. נכון. נשמע רגע. אבל אם היא ראתה את כל הקלטות שלי, ואני לא מאמין, אבל אם היא ראתה... דרך אגב, הכיסוי ראש שהיא שמה זה בזכותך. או, אז קודם כל, זה מדהים, שאם היא ראתה את הקלטות שלי וזה לא השפיע, זה מה שרציתי להגיד, זה מדהים, כי אז זה בעיה באמת, צריך לקחת אותה לבדיקה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, אני מוכן לדבר איתה. זה החלום שלה, את האמת. אני אגיד לך, תרגיל יפה. לא, באמת. לא, אני אגיד לך את האמת. אשתי אמרה לי דבר אחד, שאני יודע מה, באמת, אני הלכתי איתה לרבנים וניסיתי אפילו לעשות קטע כזה של, אתה יודע, הבאתי רב הביתה שיעשה לנו שלום בית, דברים כאלה, וזה לא כל כך עזר, אתה מבין? והיא פתאום באה אליי ביציאה ואמרה לי, תשמע, מה שהרב אמנון יצחק יגיד לי לעשות, אני עושה, אין, זה רב בשבילי מספר אחד. היית אומר מהתחלה, לא היית מבזבז לי את הזמן. לא, באמת, כאילו, אז אמרתי לה, רק רגע, אז עכשיו לפני שבאתי לפה, אמרתי לה, אם הוא רב מספר אחד בשבילך, למה לא תבוא איתי לפה? אז היא אומרת, לא, אני לא אדבר, ואני מתביישת, ואני זה, תשאל אותו אתה, ומה שהוא יגיד לי אני אעשה. בסדר, אז אני אסביר לך דבר אחד פשוט. אני מוכן לדבר איתה בלי נדר, מחר תצלצל למשרד, תעביר אותה ואני אדבר איתה ואני אשכנע אותה אם ירצה השם, ואז זה יהיה לך שלום בית אמיתי. בעזרת השם. אפשר עוד שאלה קטנה? עכשיו זה שאלה של אשתי. מה זה היה קודם? שאלה שלי. זה גם, אותו דבר. תראה, אנחנו נשואים, אמרתי לך, כמעט שנה. כבר שנתיים. ובאמת, כאילו, לפעמים יש לה את היציאות שהיא באה ואומרת לי, תראה מה זה, אנחנו חזרנו בתשובה, וכאילו שומרים שבת, ואני מדליקה נרות, ושמתי כיסוי ראש והכל. ואיך זה שלחילונים יש ילדים ולנו אין? רק שנה? אז אמרתי לה, בסך הכל שנה, בהלכה רשום לפחות שנתיים, כאילו, זה המקסימום, אפילו יותר. אני מכיר רבנים שיש להם ארבע, ואחרי ארבע וחמש שנים. ואני מנסה להסביר לה את זה, והיא לא מבינה. וזה מקשה עלינו מאוד, המחשבה הזאת שלה. רציתי לדעת מה לעשות עם זה. טוב, מחר אני אדבר על זה. זה גם? יש עוד שאלה? לא, זהו. תודה רבה לך. מה? אני אגיד לה מחר. מחר. תן לה שמה. תן לה. שלום וברכה, כבוד הרב, אני תמיד שמעת אותך, סליחה, זה רוסי שלי, אני תמיד שמעת אותך עם לא קלטות, פה, בעולמות, כמה פעמים כבר, ומרוצה, זהו, זה כל
הטירדה שלי, וחוץ מזה, אם יש לכם עדיין תרומות, אני מקבלת. תהי בריאה. כן, תן שם להתחלת. כבוד הרב, ערב טוב. אפשר לקום, תודה. אני נשואה 17 שנה, ללא ילדים. פניתי לבעלי וביקשתי שנאמץ. פנינו בארץ, לא קיבלנו. ביקשתי שנפנה לחו"ל, למרות שזה עולה הרבה כסף. אני מאוד רוצה לאמץ, אבל בעלי לא. הוא טוען שלא יהיה לו רגש לילד זר. מה עליי לעשות בנושא? אני מבקשת את זה. מה המניעה? המניעה שלי להיקלט להיריון? לא יודע, אצל מי הבעיה? אצל שנינו. אצל שנינו. הבנתי. אומרים שאין סיכוי? ככה הבנתי. ובשבילי זה צער מאוד גדול. רק שנייה, אמרו אפס סיכויים? אין סיכוי. אפס? כן. מי אמר? הפרופסור. למה? למה? הוא לא הסביר למה. לא שאלתם? אני שאלתי, אבל אין הסבר. אין לו הסבר? אין לו הסבר. זאת אומרת צריך להיות, והוא לא מבין למה אין. יכול להיות. אז זה לא אפס סיכוי. זה מה שהם אומרים. הם הרימו ידיים. וכשראיתי כשהם הרימו ידיים, גם אני הרמתי ידיים יחד איתם. הבנתי. כמה היית מוכנה לשלם בשביל לאמץ ילד? היום לאמץ ילד בחו"ל זה 20,000 דולר. כן. והייתי מוכנה לעשות את זה. מה, ברזילאי? זה לא משנה לי מה, אבל לפחות שיהיה לי שמחת חיים בבית ולא חדר ריק. הבנתי. בואי אני אעשה איתך דיל. את שומרת תורה ומצוות? אני, בוא נקרא לזה מסורתית. לא נוסעת בשבת, לא מדליקה אור, טהרת משפחה אני שומרת, כשרות. בעלך? הוא גם דתי. מסורתי נקרא לזה. דתי לא אני. עכשיו בואי תגידי לי ככה. האם אתם מוכנים לקבל על עצמכם לחזור בתשובה שלמה להיות שומרי תורה ומצוות חרדים? אני אסביר לרב. כן. אני ניסיתי והלכתי בדרך הזאת. זה היה לי קשה. משני הצדדים במשפחות. את מי זה מעניין? את בעלת עצמאות? נכון, אבל היה לי מאוד קשה להתמודד עם זה, רגשית. מה יותר קשה, בלי ילדים או עם התמודדות? מאוד קשה בלי ילדים, מאוד קשה. מה? אבל... תחזיקי בחיקך, ולעומת זאת ההורים משני הצדדים לא כל כך יאהבו את זה שאת חרדית. אבל תהיי אם חרדית, מילד חרדי. תמיד אמרתי לבעלי, כבוד הרב, אני לא ידעתי שאני לא אקלט 17 שנה, אבל תמיד אמרתי לו גם בעזרת השם שיהיה לנו ילד, ואם זה יהיה בן, דווקא אני רוצה שהוא יהיה בקטע של דת ואפילו רב בישראל. יופי. אבל לגביי, אני חושבת שזה קצת מקרה אבוד, אני לא אשקר. דין? אולי צריך לעשות דיל עם בעלי ולא איתי. עם שניכם. עם שנינו. אני גם לא סיימתי את הדיל, חכי, זה רק התחלה. אני הצעתי לו דיל טוב. מה? אני אמרתי לו שבוא נאמץ ילד, גם אם זה מחול, אני חושבת שזה מצווה, לתת בית חם לילד. וגם להמשיך בטיפולים איכשהו. תקשיבי טוב, אני יכול לתת לך להרוויח כל כך הרבה, אין לך מושג. קודם כל, אם תאמצי ילד ותשלמי 20,000 דולר, והילד הזה הוא לא שלך, הוא רק מאומץ. אבל הוא מוקיר תודה. נכון.
אבל אני חושב שאם יהיה לך ילד והנשמה שלו תרד אצלך, הוא יכיר לך תודה יותר. ודבר נוסף, את גם תזכי לגן עדן. למה? משום שאת תהיי שומרת תורה ומצוות. אם את תהיי מסורתית, קומסי קומסה, אז את תהיי שם גם כן, קצת פה, קצת שם. ואת יודעת, יש מקומות חמים, יש מקומות קרים, זה לא נחמד כל כך שם. זה לאלה שהם דתילונים. אם את רוצה להיות שומרת תורה ומצוות, את תעלי לגן עדן ויהיה לך בן רב בישראל, לא כדאי. מה את אומרת? תכף אנחנו נדבר איתה. מה את אומרת? אני אוכל לדבר עם כבוד הרב יותר בפרטיות, אפילו במשרד או משהו, שאני לא רוצה... תראי, אני דווקא פה רוצה, ודווקא בפרהסיה, משום שקידוש השם זה מצווה שלבד יכולה לזכות בני אדם לדברים שאי אפשר להשיג בדרך אחרת. זה אחד. שתיים, הקבלה וההתחייבות שלך ברבים, יש לה תוקף גדול מאוד בשמיים. דבר נוסף, כשאני נותן לך ברכה במעמד של רבים, זה אחרת ממה שייתן לך ברכה ביחיד. כבוד הרב, אני רוצה לומר משהו. בבקשה. לפני מספר שנים אתה הגעת לעיר שלנו בהרצליה, ולמרון, ואני דיברתי איתך על אותו נושא. אתה אמרת לי, תשימי כיסוי ראש ואת תהיי בהיריון. אני שמתי כיסוי ראש לפחות 5 שנים, אבל אני עדיין לא בהיריון. למה לא חזרת אליי? לא היה לי איך להגיע, לא ידעתי למי לפנות. כולם יודעים. אבל נוסף אני רוצה לשאול, כיסית הראש באמת מלא? מה כיסית כן, הראש? כן, עם כובע. והיה מחוסה לגמרי? ממש? כן, כן. טוב, עכשיו יש לך הזדמנות חוזרת, בואי נראה. אני אוכל לחשוב על זה קצת? קצת, באמת. כן, יש שם מישהי שלא היה לה 17 שנה ילדים, תני לה לדבר. מילה, מילה, מילה. לשבת, כן. כן. את הילדה שנולדת מהברכה? כן. את יודעת את הסיפור שלך? כן. ספרי את הסיפור. להורים שלי התחתנו ובמשך 17 שנה לא היה להם ילדים, והם הגיעו לאחת ההרצאות שלך וברכת את אמא שלי ואמרת לה שאם תשים כיסוי ראש היא תוך 6 חודשים תיכנס להיריון בבן זכר, והיה לה בהתחלה קשה ובסוף היא שמה את הכיסוי ובאותו חודש היא כבר נכנסה להיריון, אבל בבת בי. אמא שלך נמצאת פה? לא. היא לא נמצאת? לא. זה פעם שנייה שהיא לא באה. כן. זה הרבנית פדר, לא? כן. הרבנית פדר היא הייתה זו שאמרה וביקשה בשביל אחותה. אני זוכר זה היה בסמינר, וזה היה בפעם הראשונה שהבטחתי בכלל שאם בעזרת השם יתקבל, היה לה שיער ככה מפוזר, אדמוני, נכון? משהו כזה? כן. והיא לא הסכימה לשים, וקרוב ל-20 דקות נלחמתי שהתחסה את השערות, ובסוף הבטחתי לה את מה שהבטחתי, והנה התוצאה. אבל יש לי בקשה ממך עכשיו. כן. שכשאת תתחתני, תחסי ישר את הראש. ברור. יפה, בעזרת השם. כן, אז נחזור אלייך עכשיו, את רואה? את רק 16 שנים. 17. גם? גם. אז יש לך חפיפה עכשיו. מה את אומרת?
אני חושבת, הרב, שעם כל הכבוד לדת, ואני אוהבת את הדת, אני באה מבית חילוני, חילוני מאוד, וזה קצת קשור, כי זה קשה. אבל שלוש נקודות, רגע. אני מסכימה לקחת על עצמי בשבת, קודם כל, להתחיל עם זה. לשים כיסוי ראש בשבת, כשבעלי עושה את הקידוש והכל, ולראות איך זה מסתדר, איך מתקבלים פני הדברים. לא. למה? שלוש נקודות. דין זה דין. אבל כבוד הרב, בעלי עושה לי בעיות עם הדבר הזה. אני מוכן גם לדבר איתו. נו, אני רוצה שתדבר איתו. בסדר, אבל... אז למה איתו כן ואיתי לא? אני אסביר, כי את פה, הוא לא כאן. הוא כאן. איפה הוא? בואי לפה גם את. בואי לפה גם את. בואי, בואי, את מאשימה אותו סתם, זה צדיק זה. כל יום הוא הולך לישון בעשר, הוא צדיק. נו, בטח, יש כאלה מסתובבים בחוץ. עכשיו הוא ישים ציצית. קניתי לו, כבוד הרב. אני גם. היא נשארה בארון. עכשיו הוא ילך, תראי. תן לנו מוזיקה. משהו ספרדי. הופ, הופ. זה בדיוק המטפחת שקיבלתי בפעם הקודמת. וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. חזק וברוך. שחיינו, שימי קודם על הראש. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. שחיינו. שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. רגע, רגע. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השמות הטובים. שמואל בן אברהם קדושים. ויפית בת מרים. יזכו לזרע חי וקיים מהרה. זכות התשובה. ואנחנו עושים דיל. חצי מהאימוץ הולך לשופר. אחרי, אחרי. כבוד הרב. לא לפני. לא, לא, תן לדבר. כן, נו. כבוד הרב, אני רוצה להצהיר פה בפני כל הקהל הקדוש הזה,
שעוד לפני שהתחתנתי, החלום שלי היה ברגע שאני אנסה, לא משנה למי, לאמץ ילד. טוב, זה בנוסף. בנוסף, אוקיי. קודם נתחיל עם שלכם, אחר כך נדבר. אבל אפשר להמשיך עם שלנו ולהתחיל עם מאומץ. לא. קודם אתם, ואחר כך מצוות קריה ורגיעה. תוך כמה זמן זה יבוא? במהרה בימינו, אמן. ברוכים תהיו, מגיע להם ליווי. שלום, כן. כבוד הרב, לא יודע, זו שאלה, ברכה, אבל לא, משהו... לא, שאלה. שאלה, זו שאלה. אוקיי, זו שאלה שאולי אני אתרו בו. לא יודע. אוקיי, נתחיל. לפני 4 חודשים עברתי ניתוח, כי חליתי במחלה ו... והרופאים אמרו שאני צריכה לקחת כדורים וזריקות כדי למנוע את החזרה של המחלה. ואני, זה עושה לי מאוד רע, ואני לא רוצה לקחת, כי גם זה ימנע ממני כנראה להביא ילדים. אני רוצה להתחתן. העניין כזה שאני הייתי באיזה סמינר 4 ימים לפני ראש השנה, ואני מתחילה להתחזק, ואני מוכנה לקחת כל דבר על עצמי, להתחזק יותר כדי לקבל את הברכה שלך, כדי שלא לקחת את הכדורים והזריקות. את יכולה לחזור בתשובה אמיתית? מה זאת אומרת? לקיים עול תורה ומצוות, מה שבת ישראל חייבת. שמירת שבת, כשרות, כן. תפילות. כן, אני עושה תפילות וכשרות, אני התחלתי לקחת לאט לאט. 100%, אבל הולכת על כל הקופה, מה שנקרא. לקיים הכל. אני אברר מה זה, כן, הכל. כן, תלמדי. אני אלמד. אני הולכת יום, פעם בשבוע ללימוד תורה בשעתיים. אין בעיה, בסדר, אבל את הולכת בכיוון. כן, כן, אני מתחזקת, אני מתחזקת. מה שמך? שרה שרית בת פירחה. היה לי, היית בחיפה, הייתי בהרצאה שלך, וזה היה לרפואה שלי גם. שרה שרית בת פירחה, כן. השם ישלח לך רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, מהרה. בשורות טובות. תודה רבה. כן, שאלה. יש שם בסוף, תן לו. מי? כן, מעזר השם. בהחלט. לא, לא פספסנו, תכף. תכף, טוב. כן, מי השואל? בבקשה. ערב טוב לרב. כן. ערב טוב לרב. ערב טוב. כן. א', אני רוצה להודות לך שלפני 12 שנה החזרת אותי בתשובה, גם בהרצאה. אני פה היום עם אחי, שהוא גם רוצה לחזור בתשובה, ואני רוצה שאתה תעזור לו גם. אבל יש לי שאלה אליך לפני כן. לפני 6 שנים אני הייתי אצלך בהרצאה, עוד לא הייתי בתשובה. ובעקבות התשובה איבדתי 3 מיליון שקל ונהיינו בעלי חוב, גם אני וגם אשתי. האמת, כמו שאתה רואה, חזרתי בתשובה שלמה, בצורה הכי אמיתית שיש, עם כל המצוות. אני, יש לי היום 6 ילדים, מגדל בית חרדי לתפארת. א', אני רוצה, אחרי ההרצאה שהייתי אצלך, זו הרצאה בפיגוע, אם אתה זוכר, של משפחת נחמד, עוד רואים אותי בקלטת שם, עוד בזמנו שהייתי בעל איש עסקים, והכל נפל. אני לא רוצה כסף חזרה.
אני רוצה להמשיך כמו שהיום אני נמצא, אבל בלי החובות. ואני מוכן להמשיך עם החובות, אם אח שלי יקבל על עצמו לחזור בתשובה. תן לו את המיקרופון. מקבל עליי. אשריך, בוא לפה מתוך, בוא. איפה שבחי? שמיים לבנות בית נאמן בישראל. אשרי ישראל. כן, עוד שאלה? אתה גם רוצה ציצית? בוא, בוא, חבר, תן להם מוזיקה. הופ, הופ. Thank you.
שוב אנחנו חוזרים הערב לעילוי נשמת יצחק צחי בן אהובה, חופית בדליה, עדי בן שולה, רותם בת שרה. השם יניחם בגן עדן בזכות כל המצוות כאן, אמן. אני רוצה להציע לכם הצעה, תשבו רגע, מי שרוצה לקבל ברכה בעזרת השם הצעה, שבו שבו שבו. אם יש עוד כיסוי ראש להביא לי לשבת. הצעה, מי שרוצה ברכה בעזרת השם יתברך ומוכן להשקיע שקל וחצי ביום, שקל וחצי ביום, מי שמוכן להשקיע בשביל לזכות הרבים, לחלק DVD בחינם לאנשים בשביל שיתקרבו לאביהם שבשמיים בהוראת קבע, שקל וחצי ביום בחודש זה כ-50 שקלים במשך 20 חודש זה 1,000 שקל. זוכה לקבל 100 DVD, נחלק אותם חינם כדי שאנשים יתקרבו לאביהם שבשמיים, כמו שאברהם אבינו עשה כל ימי חייו, הוא זוכה לעשות מעשה אברהם. שקל וחצי ליום בלבד, 50 שקלים כפול 20, 100 DVD, או שהוא יחלק או שאנחנו נחלק בעבורו. יתנו לכם הוראת קבע, תכתבו למעלה גם שם ושם האימא ואיזה ברכה אתם רוצים, ואני אברך אתכם בעזרת השם יתברך הערב בזכות הצדקה הזאת. אז מי שרוצה ומעוניין מהר ירים את היד ויקבל הוראת קבע. הנה, תרימו את היד גבוה שיראו אתכם, גבוה גבוה להרים. הנה שמה, בבקשה יונה תסתכל שמה, שרים ותקבלו ברכה בעזרת השם יתברך מכספי מעשר זה, זכות גדולה. כן.